שלום חברים, השלום לכם. שמי נוריאל בהיר, אסטרולוגית בכירה ומנטורית להתפתחות אישית וצמיחה רוחנית. אני כאן בשביל לגלות לכם סוד. כל אחד ואחד מכם קיבל מתנה ענקית ברגע הלידה שלו. מתנה שהוא קיבל ליום הולדתו. אבל רובכם עדיין בכלל לא פתחתם את המתנה הזאת. רוצים לדעת במה דברים אמורים? אז ככה. תאריך הלידה שלכם, המקום והשעה שבה נולדתם, מהווים מעין קוד סודי. הפענוח של הקוד הזה מאפשר לכם לקבל מין GPS כזה, מין מכשיר לניווט על בשבילי החיים. איזה חיים? החיים שלכם. החיים שלנו מלאי צמתים. יש לנו בכל רגע ורגע צורך לבחור. צורך להחליט, לאן ללכת, מה לעשות. יצאתם למסע, התחלתם ללכת, הלכתם, פניתם, יש לכם חושים, יש לכם אינטואיציה, ופתאום אתם מגלים שלא הגעתם באמת למקום שאתם רוצים להגיע אליו. מה קרה כאן? רוצים לשנות את המצב הזה? רוצים לשנות כיוון? רוצים לחשב מסלול מחדש? נדמה לכם שהחיים זה איזה מרוץ בלתי פוסק? נדמה לכם שהגעתם לאיזשהו מבוי סתום? אתם הולכים, נתקעים, משהו לא עובד כמו שצריך. וגם אם הכל עובד כמו שצריך, עדיין בפנים יש לכם איזושהי הרגשה של החמצה או משהו שאתם מפספסים? מפה אסטרולוגית אישית, מפת האוצר של החיים שלכם נועדה לעזור לכם לפלס דרך בשבילי החיים. היא נותנת לכם מענה על שאיפות אישיות, על התאמה זוגית, על מצבים בהם אין זוגיות ואנחנו רוצים למשוך לנו זוגיות ורוצים להבין למה זה עדיין לא קרה. היא נותנת מענה על יחסי הורים וילדים. היא נותנת לנו מענה על הבית, על הקריירה, על הייעוד, על הלימודים. היא נותנת לנו מענה על כל הרבדים והרגשות שקיימים בנו והשלבים שאנחנו עוברים בחיים. הצעד הראשון שלכם לפתיחת מפת האוצר האישית שלכם נמצא כאן ועכשיו. אני מזמינה אתכם לצאת איתי לדרך. כל הפרטים מצורפים.